נסתכל על שעון, אז כבר אין ערך למצווה, כי שילמת, קיבלת. אתה רוצה עכשיו משהו, עשית הגרלה, בטוח אתה מנצח, ניצחת. אז איפה, אנחנו מאבדים את התמימות ואת האמונה. אותו דבר עונש. אדם עושה עבירה, הקדוש ברוך הוא פתוח, יכול לחכות לו. לא עם שעון, מתי השכר ומתי העונש. אדם פתאום יכול להיות לו אסון גדול שניצל בזכות שיעור תורה. אדם יכול לבוא לו פתאום הצרה גדולה בזכות על משהו רע שהוא עשה. הוא משלם אלפים לשלישים, זה יכול לחכות לאדם בכל מקום, וגם השכר הוא בכל מקום. אז האמונה שלנו נמצאת בין השכר לבין העונש, שם נמצאת האמונה.